בימים האלה, כשאנחנו סגורים זוגות-זוגות בבית, אנחנו זוכים להכיר את בן הזוג שלנו הרבה יותר טוב ממה שהכרנו אותו קודם. ואנחנו, לפחות אני, רואה כמה אני חייב לאישה ששלח לי אלוהים. לילה טוב, אני אומר לה. אחרי החדשות, אני מת מעייפות, אני הולך לישון. ונכנס אל המיטה, וממש נופל אפיים, ומושך את השמיכה ועוצם את העיניים. אני בא אחריך, היא קוראת לי מאחור, אני רק מחבא בסלון את האור. ובינתיים, היא סוגרת את התריס ונועלת את הדלת, ממלאה במים את הקערה של הכלב, דוחפת למדיח עוד 3-4 כוסות, בודקת אם נכנס איזה אימייל מאוחר, מגהצת לעצמה חולצה למחר, מוציאה מהפריזר אוף להפשרה, מכניסה את העיתון של שבת אל הסל, מכניסה למטען את הטלפון הנייד, ואז נכנסת למקלחת, מתרחצת, מתמרחת, מתבשמת, מצחצחת, ונכנסת למיטה. כך הולכת לישון משפחה מאושרת. ואף פעם אינני שואל איך היא מספיקה את הכל, אלא רק איך היא זוכרת. ואלמלא הייתי ישן, הייתי לוחש לה בשקט, איך את כל כך עניינית, חכמה ומדויקת, איך העניק לך השוכן ממעל כישורים לגדל גם את הילדים וגם את הבעל, איך את מסוגלת להקשיב לסובבים אותך ברצינות, בראש פתוח ובמחשבה מסודרת, איך את מצליחה לחייך כשאת רוצה לצרוח ובוכה כשאת מאושרת, ואיך, תגידי איך, למרות כל מה שעובר עלינו, את עדיין אופטימית, מלאת שמחה ונחושה, ובעידן החומרני הזה, את עדיין פתוחה לסבלם של אחרים, כנה ורגישה, כל בוקר אני מודה לאלוהים, ברוך שעשה אותך, אישה.